חבר'ה, זה משהו שלא קל. זה משחק, אוקיי? אני אשחק בו הרבה זמן, אבל אני לא משיג דברים טובים. אני צריך לעשות הרבה דברים. למשל, אתם רואים? ככה זה נראה. אם אתם משחקים, אז אתם יודעים איך לשחק. אז אם אתם עם חברים שלא יודעים לשחק, אל תגלו להם, אוקיי? אז אם אתם תראו אותי משחק, טאבלט שלי קצת אפוע. אתם רואים עכשיו יש לי, אם אתם ראיתם, כל יום יש. הנה, אני יכול פותח אחד לכולם, יש לי. רואים? אם אתם מכירים, אז לפעמים יוצא לכם דברים טובים, לפעמים דברים גרועים. לי כמעט תמיד, אתם רואים? דברים גרועים. משחקים, רותם, תביא לי את התיק עם הרצועה הצבעונית בבקשה. יופי, מרשתי.